הפטריות. הפטריות חוזרות? לא ידעתי שהפטריות חוזרות בשלב הזה. והרגתי את הבוס, הצלחתי, הניסיון הראשון שלי היום, אבל השתמשתי בשני שיקויים שלי. שלום, אני פטר. ברוכים שבים להוביט. פעם שעברה נלחמתי בבוס והשתמשתי בשיקויים חזקים נגדו, וכרגע אין לי שום שיקויים בכלל חוץ מכמה שיקויי... כמה שיקויי נגד רעל ואחד כזה שהוא טוב, אבל זה... מה לעשות? קיבלתי שידרוג לחרב שעכשיו אני יכול לעשות ככה וגם ככה וואשה ונפל לי המשחק, אבל מאז חזרתי לכאן ואני מקווה לגמור את השלב הזה כל כך כבר, כי אני רוצה לקנות שיקויים. יש שיקוי! שיקוי אחד, איזה יופי. זאת עילה לשמירה. אין מה קורה אם אני נופל כאן. אני מת. אוי, אני רואה מה הולך להיות כאן. אני יכול לפספס את הדברים על ידי החלקה. אה, לא. אני לא מפספס, אוקיי. הנגינה הזאת מפחידה אותי. נראה לי אני קודם אשמור ואז אני אקח את הפטריות האלה. יש לי תחושה שהם מושכים אותי לעבר מלכודת כלשהי. או שלא. בואו, תראה לי חשבתי שזה יהיה על האדום. עוד שיקוי נגד רעל. מביאים לי הרבה שיקויים נגד רעל פה, כי יש פה את כל הכבישים שבמקחת מרעילים אותך, אז זה הגיוני. Barlene's belt. They've got to be close. הלוואי שהם קלוז. חיים מלאים, יופי. נו! נו, אני משתמש בכל הרעלים שלי עכשיו, זה משתונה את זה. אני אשכרה, השתמשתי בכל הרעלים שלי עכשיו. מה שיש פה מלא פטריות. כאילו לא השתמשתי בשיקויים של החיים שלי, אבל... אוקיי, פה זה נראה כמו המשך, אבל מה זה כאן? אה, מכאן באתי, אוקיי. זה לא מוריד להם הרבה. אני חושב שכמעט ואין לי הזדמנות לעשות את ההתקפה הזאת, כי תמיד אני מוקף בין מיליון אויבים. אני
אני לא אוהב את המצב שאני נמצא בו כרגע. אין לי הרבה חיים, אין לי הרבה שיקויים. כל הזמן יש מאוד אחר. זהו. ואין לי שיקויים, אין לי שיקויים בכלל, יש לי רק שיקוי אחד של חיים, איזה יופי. ואני לא קרוב לסיים את השלב הזה. אני לא אוהב את השלב הזה בכלל. תודה, קצת שיקויים. איזה כמה שיקויים? אוקיי. יש לי עכשיו שני שיקויי חיים, ויש לי שיקויי חיים, ושני שיקויי רעל. טיפה. מה שאני לא אצטרך להשתמש בהם. זה שהם נותנים לי, זה גורם לי לחשוב שאני הולך להשתמש בהם. אני טיפה מוגן עכשיו בגלל השיקוי הגדול ששתיתי, שעכשיו גם כאלה אין לי. All in all, אני לא אוהב את המצב שלי כרגע, מה שנקרא. זה מה שמפריע במשחק. אתה לא יכול להגיד, אוקיי, אין לי דברים, משאבים, אני אלך לחנות לקנות. אתה לא יכול, אתה צריך לגמור את השלב כדי לקנות. וגם יש סכום מוגבל של כסף במשחק. כל פעם שאני רואה רשת הכבישים, אני מפחד שאני אקרא אותה ויפלו עליי הכבישים. גם חלל פתוח. If I don't cut those dwarves down, the spiders will eat them for sure. Wait, my sisters, there is a disturbance. אוי, לא, בוס. אני יכול לשמש בהטבה. אם אני מטבעת, אני בלתי נראה, והם לא הראו אותי הכבישים. אבל זה מוגבל. הזמן. אוי, לא, יש פה כאלה של רעל. איפה שאני נמצא כרגע? מזל שיש לי את ההגנה הזאת. וואו, לא מה שהתכוונתי לעשות בכלל. בוא נשמור. מה מצב השיקויים שלי? עדיין יש לי מספיק, אוקיי. רגע. אני צריך להציל את הגמדים. אוקיי, זאת המשימה הנוכחית שלי, להציל את הגמדים. אוקיי, הצלתי שתיים. היי! שלושה. שלושה, לא שתיים, טעות שלי. אוי. מה זה האדומים האלה? עוד פעם אני מורה, נגמר לי השיקוי הגדול. ושוב אין לי שיקוי נגד רעל, אני שונא את זה כל כך, כי אין לך להתמודד עם זה.
אין לי איך להתמודד עם המצב שלי. אם אני אסתכל על דבר... נראה שכשאני עם הטבעת הם לא יכולים להתקיף אותי, אבל אני בכלל לא בטוח. לא, לא, אני, הם יכולים להתקיף אותי, הם יכולים. נראה לי שחיסלתי את הכבישים הגדולים שלמטה, אבל בטח יבואו אליי מלמעלה עוד פעם. ואין לי שיקויים של רעל, נכון? יש לי רק 3 שיקויים של חיים קטנים. אוקיי, הצלתי 3, עכשיו עוד כמה? בסך הכל 13, אז... עוד 3. הנה, איך אני ניצל מזה עכשיו? אין לי שיקוי שמתמודד עם זה. אוקיי, הרעל נעלם, אוקיי. יש לי שיקוי חיים אחד, אני הולך לעשות כזה דבר. שמירה נוספת בלי למחוק. הכבישים למטה חוזרים. זה בן אחת. אוקיי. לפחות גם הפטריות פה חוזרות. אני יכול לעשות את זה. הבעיה שלי זה שנגמרים לי השיקויים, זאת הבעיה שלי. האם סייע יש מקומות שלא הייתי בהם? נראה לי שלא, נראה לי הייתי בכל המקומות שיש עליהם גמדים, חוץ מאחד שאני נמצא בו כרגע. נכון, אני לא רואה פה עוד מקומות עם יהלומים. בוא נשמור. מקום אחד החדש יותר.
כדי שזה ישן שיש לי יותר שיקויים עדיין יהיה קיים. עשיתי שלושה, ארבע, חמש, עשיתי שישה, סליחה. תשעה, חסרים לי עוד ארבעה. הרי בלבו! אני הצלתי את כולם, אז למה מה אני צריך לעשות עכשיו? אוקיי, הייתי סבור שאתה צריך לרדת. בוס פייט! המינימום שהם יכולים לעשות בקרב הזה זה שלא יהיו את הכבישים שמראים לי, באמת זה המינימום שלהם. שאני במצב לא רע, וחיסלתי את הבוסית הזאת עם חיים די מלאים. אה, ויש שם שיקוי. ראיתי שם שיקוי של רע. אני ראיתי שם שיקוי, לאן נעלם? איפה השיקוי? הנה הוא. תברח מהם כדי שנוכל לא יודע מה. אבנה אש, איזה יופי. לא מיקום טוב, אבל... הנה. אוקיי, נגמרו לי אבנים. קפוץ כבר! תעזוב את הכבישה הזאת, תעזוב את הכבישה הזאת, תברח... לא! ניסיתי לברוח! דווקא היה לי טוב, דווקא הלך לי ממש טוב. טוב, פה נגמר המשחק שלי, פעם הבאה אני הולך לנסות את זה שוב. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!